ואנחנו בזעת. אנחנו עושים מוזיקה כבדה ביחד כבר 5 שנים. הוצאנו 2 אלבומים והופענו בכל במה וחור בארץ. גם כמה בחול. אנחנו עובדים על האלבום השלישי שלנו. עד היום הצלחנו לממן את כל האלבומים הקודמים בעצמנו. אבל עכשיו, כדי שנוכל לממן אותו כמו שצריך ולהגיע לנקסט לבל, אנחנו צריכים אתכם בשביל זה. בימים אלה אנחנו פותחים קמפיין גיוס כספים למימון האלבום השלישי שלנו. הסכום שאנחנו מבקשים ממכם הוא 90,000 שקלים בשביל מימון של הקלטות האלבום. וצילום של 2 קליפים. מה שאתם מקבלים מאיתנו בתמורה על כל תשורה זה להלן: הופעה פרטית בחצר שלכם, ביקור בחזרה שלנו והצצה מוקדמת לאלבום, שיעורי נגינה פרטיים מאיתנו, מהדר לוי, מסקיפ ליפס, חולצה אקסקלוסיבית ודיסק חתום, כרטיס להופעה שלנו. המוזיקה הזאת היא הדבר היחידי שאנחנו יודעים לעשות בחיים שלנו, ואנחנו לא מתכוונים לוותר על זה. בשביל להוציא את האלבום הזה לפועל אנחנו צריכים את התמיכה שלכם, וביחד אנחנו נביא את האלבום הכי רוצח שהיה פה בארץ. כנסו ללינק של הקמפיין שנמצא פה עכשיו ותתמכו בנו. אנחנו צריכים אתכם, חייבים אתכם, והולכים להביא לכם את האלבום הכי לפנים ששמעתם בחיים שלכם. כנסו ותתמכו בנו עכשיו, תודה.